ברכה שבה אנחנו עוסקים בדברים שיכולים לעורר עצב, ועכשיו כשהשבת כבר יצאה, בחיבור הזה שבין שבת לבין מוצאי שבת, אנחנו רוצים להתחיל נקודה של, כלומר מפגש שיעסוק באמונה וחסידות, והערב הזה יכלול, הערב הזה יכלול הרב לכלול דברי מלל ועיוניים ועם הפסקות של שירה וריקודים, ואנחנו מקווים מאוד שאתם מאותו שליח ששמו שרגי מבקשת ממנו שהוא יתלווה לאבא, שישים לב לאביו, לאביה, כשהוא ברכבת. ואז מספר שרגי, כשנכנס לי אחר כך לתא והתבוננתי ביהודי, כלומר לתא הרכבת. מה זאת הדמות הזאת? זה משהו מאוד עלום. שאלה לשאול הוא, מה הוא? הוא שייך לטובים או לרעים? מה זה שאלה לשאול? יש הרבה פירושים. לענייננו, למה שיוחנן אמר עכשיו, מה שהרב הב הציג כאן, את הנושא הכבד, אולי הכבד... אלוהינו מלך העולם,
המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, ובין ישראל לעמים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה ה' המבדיל בין קודש לחול.